קפה זה מעולה גם דרך אגב. איזה ארומה. אוקיי, אז אני כאן ואת יכולה להסתכל על העיניים שלי, ואנחנו נתחיל מההתחלה, שזה הפתיח, זה ההוא, ישר מכניסה אותך. יאללה, מי אני? את בסדר, נכון? כן, כן, כן. כן, כאילו את עשית כבר שחרור. כן, כן, אני ממש בטוב, אני פשוט אדבר כמו שאני, אני לא יכולה לדבר ככה. מעולה. אני מאוד לא. זה חשוב. אז אני רוצה שתגידי במילים שלך את זה, אני כן רגע מקריאה לך, כי זה הקטע הזה, שאת מדברת על זה שאת מחליפה את השבט באיזשהו מקום, ואני כן אגיד את איך שכתבנו, את כתבת את זה במילים שלך, בגדול כל מה שאני עושה זה נותנת מענה מקצועי ורגשי להורים לאחרי לידה. במקום השבט שנעלם והיה אמור להיות שם איתם, ואני מנרמלת את כל הטרלול הזה של ניובורן. ואת יכולה להתחיל גם מהקטע הזה שלא מתכוננים ללידה, אבל, סליחה, מתכוננים ללידה ולא מתכוננים להורות הראשונית. אז רגע, חכי, נהיה לי מביך. תקלי היי ותספרי לי. טוב, אז בגדול, הורים מתכוננים ללידה, מתכוננים להנקה, קונים את הבית, קונים 1000 דברים, אבל לא מתכוננים רגשית למה הולך לבוא אחר כך. ורק אחרי שאת יולדת, את מבינה שהקושי האמיתי מגיע לאחר מכן. אנחנו לא אמורים לגדל ילדים לבד. אנחנו לא אמורים לגדל ילדים לבד ב4 קירות. את לא אמורה לשבת עם עצמך ולעשות כל היום. אנחנו אמורים לגדול בשבט. במהות שלנו, באדם הקדמון שלנו, בבסיס שלנו, אנחנו מגדלים בשבט. ולכן היום נשים שיולדות חוות המון קשיים שלא היו בעבר. תמיד אומרים, איך פעם היה ככה ואיך פעם היה ככה? כי יש שוני, כי בעולם המודרני זה אחרת. אז בעצם דולה לאחר לידה, זו מישהי שבעצם מגיעה לבית של היולדת, מלווה אותה ועוזרת לה, לא רק ליולדת, מגיעה לבית של ההורים ומלווה אותם ועוזרת להם, קצת מחליפה את השבט, הופכת להיות לפעמים כמו המאמה של השבט, שעוזרת, שנותנת יד, שמנחה, שמסבירה. היום ברשתות החברתיות את יכולה למצוא המון מידע, אבל לא כל המידע הזה נכון, ולא כל המידע הזה מדויק, וגם לא כל המידע הזה עושה לך טוב בתור אמא חדשה. הרבה פעמים המידע הזה דווקא מערער אותך, מפחיד אותך, מבלבל אותך. אז בעצם דולה לאחר לידה זו האשת מקצוע שתתן לך את המידע הנכון, המדויק, זאת מישהי שתרים לך ותגרום לך להרגיש שאת בטוב, שתנרמל לך את כל מה שאת מרגישה, וגם תדע להגיד לך, נראה לי כדאי שתלכי לדבר עם מישהו, כשזה לפעמים עובר את זה. מהמם, אלופה, ובא לי שתגידי איכשהו, שתגידי רק על המשפט הזה שלה. תרלו לך, אתה אוהבת תרלו לי. איך זה היה? אז זה בעצם, דולה לאחר לידה זו מישהי שתבוא ותעזור לך בתוך כל הטרלול הזה, שנקרא הורות ראשונית או אחרי לידה. ניובורן. עוזרת לך כל הטרלול הזה שנקרא ניובורן. אוקיי, עכשיו יש כאילו פתיח, רואים את הלוגו, כן, בדיוק, ואני הרגע מצמצרת בסך. שוב, כן. טוב, אז דולה לאחר לידה, אוקיי, שנייה, זה לא מה שאמרתי, אני אתחיל מחדש. אנחנו לא אמורים ללדת לבד, אנחנו אמורים לגדל ילדים בשבט. אמא או אבא לא אמורים למצוא את עצמם עומדים לבד עם תינוק בתוך 4 קירות, לבד, רק אני אחראית להניק, רק אני אחראית, כאילו כן, רק אני מניקה, אבל רק אני אחראית להרגיע. בעולם המודרני, אמהות מוצאות את עצמן, פשוט מבלות לבד עם תינוק בבית, ואפשר להשתגע מזה. אז בעצם דולה לאחר לידה, סוג של מחליפה את השבט, הופכת להיות המאמה של השבט שעוזרת לאמא, וכל מה שהיא צריכה בדבר הזה שנקרא הורות ראשונית. הרשתות החברתיות היום גם מלאות בהמון מידע, ולפעמים המידע הזה לא כל כך עושה טוב, לפעמים המידע הזה קצת מבלבל את האמא, או מערער את הביטחון, יש המון השוואתיות ביני לבין זאתי שראיתי שאצלה, מה זה נרדם, ואמא זה הופ, מניקה ככה בלי בעיות, בלי כאבים, ואז כשאת עם עצמך ב4 קירות ואת רואה שזה לא עובד ככה, זה מוביל לתסכולים מאוד גדולים. ובכלל, דולה לאחר לידה זו מישהי שבאה לעשות סדר בכל הטרלול הזה שנקרא ניובורן, שנקרא לפני שנייה ילדתי, כאילו, וזו מישהי שפשוט מנרמלת לך, והמטרה של דולה לאחר לידה היא לגרום לך להרגיש טוב עם עצמך ולהרגיש טוב עם האמא שאת, ולהרים לך, אבל לא רק, אוקיי? זאת אומרת, זה לא רק מישהי שתבוא והופה להרים לך, זו גם מישהי שתדע להגיד לך, צריך קצת לדייק את הכמויות של האוכל, או בואי רגע נשים דגש על זה, בואי נלך לבדוק. לפעמים זו גם מישהי שתבוא ותגיד לך, נראה לי שאת צריכה ללכת לדבר עם מישהו קצת יותר מקצועי, גם זה לפעמים קורה. אז בגדול זו אשת מקצוע שתהיה לך הכל מהכל, והיא כזה בתים שלך ותלווה אותך. הדבר השני, אמרנו אחרי יש פתיח מגניב, ואז בעצם אני רוצה שתספרי
תספרי לי על עצמך, ואם אני על עצמך אני אילי, אימא לשני ילדים, דור, אביב, כזה. כן, וגם, את יכולה להגיד גם את זה, אני לא יודעת אם אני אכנס את זה או לא, אבל בקצרה, ואז פשוט אני דולה לאחר לידה, עוד פעם, גם אם אמרת את זה לפני, מלווה הורים בהורות ראשונית. לא אמרתי דרך אגב. נכון, אמרת דולה לאחר לידה, לא אמרת שאני. נכון. אז אני אילי, או אילי רום צדוק, דולה לאחר לידה, מלווה הורים בהורות ראשונית, מדריכת עיסוי תינוקות, ופה אמרנו שני ורסיות, נכון. בקרוב או ו. אז אני אגיד ובקרוב מדריכת הנקה, אני אעשה פאוזה ואני אגיד ומדריכת הנקה, שיהיה לך קל לערוך את זה. אין, אני כבר מכירה לערוך סופר. ובואי נתחיל רגע רק מזה, ואז אני אשאל אותך להמשך. סבבה. אז אני אילי, אני בת 30, למה אמרתי את הגיל שלי? למה אישה אומרת סתם את הגיל שלה? רגע. באיזה קטע פשוט נדבתי למידע כזה סודי. טוב, אני אילי. טוב, אז אני אילי, אני אימא לאביב בן 3.5 ודור בת 1.8. אני דולה לאחר לידה, מלווה הורים בהורות ראשונית, אני מדריכת עיסוי תינוקות ואני מדריכת הנקה. ובקרוב אני גם מדריכת הנקה. זה טוב כך? זה מעולה. עכשיו, את יכולה להגיד את זה במילים שלך, אני בכלל מגיעה או כל החיים עבדתי בהייטק סלש עולם הניהול והשירות, אבל כשהפכתי לאימא בפעם הראשונה משהו בהשתנה, והבנתי שהדבר הכי חשוב זה התינוק שלי, ולהיות שם בשבילו, ולגדול איתו, וללוות אותו בחיים. רגע, אני לא רוצה להגיד את זה ככה, כי יש הרבה... טוב, אז כל החיים אני בעצם עסקתי בשירות, בניהול, עבדתי בחברות הייטק. אחרי שהפכתי לאימא בפעם הראשונה, משהו בי ככה השתנה. היה לי קצת יותר זיקה לבית, אפשר לקרוא לזה, ורגעים שפספסתי עם הילד שלי בגלל העבודה, וזה הרגיש לי לא שלם. וכשהפכתי לאימא בפעם השנייה, נגיד את זה עדין, חטפתי קפה. כל הקפה של הילד הראשון הגיעה בילדה השנייה, היא הייתה באמת כפרה עליה ילדה לא פשוטה, מאוד בכיינית, והיה לי ילד בן 1.9 בבית, שהוא כאילו כל עולמי, אהבת חיי, ופתאום אין לי אפילו את האפשרות לקחת אותו מהגן. היא לא ירדה, דור פשוט לא ירדה לי מהידיים, היה לי מאוד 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 קשה, הגעתי למקומות, אני חושבת למקום הכי נמוך שהגעתי בחיים שלי. אני לא יודעת אם היה לי דיכאון לאחר לידה, אבל היה לי ממש רע, והבנתי שאני חייבת לעשות איזשהו שינוי תפיסתי, שינוי בדרך שבה אני חווה את המציאות הזאת, כי זה פשוט בלתי נסבל לחיות ככה וכזה קושי. ואז נרשמתי לקורס דולות לאחר לידה, באתי לשם מתוך מקום שבו אני רוצה ללמוד לעזור לאחרות, ואם אני יודע לעזור לאחרות אז אני גם כנראה אוכל לעזור לעצמי, ופשוט אמרתי במהלך הקורס, וואו, כאילו איך יכול להיות שלא ידעתי שיש דבר כזה בכלל לפני כן, ואיך יכול להיות שלא לקחתי מישהי כזאת שתעזור לי להתמודד עם זה, וגם באותה נשימה אמרתי, וואו, זה בדיוק מה שאני רוצה לעשות, כאילו זה תפור עליי, זה ממש התפקיד שלי. אז עזבתי את עולם השירות וההדרכות, ועזבתי את עולם ההייטק והעולם הזה, ובעצם עשיתי הסבת מקצוע, והלכתי ללמוד עוד כל מיני כובעים בתוך התחום הזה, והיום אני מרגישה שזה נשמע מה זה גדול, זה ממש נשמע מוגזם מה שאני אומרת, אבל כאילו נכון להיום זה הייעוד שלי, וזה ממש מרגיש מדויק, ואני יודעת שזה הייעוד שלי, כי אחרי שאני יוצאת מיולדת, אני באורות, וזה בחיים לא קרה לי. זה מרגש. אז בעצם אני הבנתי שאני רוצה לעזור להורים אחרים להתאקלם לתוך הדבר הזה וללמוד את הקצב שלהם שהשתנה ואת הקצב של התינוק, לעזור להם מה עוד אני עוזרת להם? לתת לגיטימציה לכל רגע שעולה, להתחבר לתינוק, להבין את הצרכים שלו. סבבה. בעצם לתת להם לגיטימציה לכל רגע שעולה, לעזור להם להתחבר לתינוק, להבין את הצרכים שלו בצורה מיטבית ולא לפי נוסחאות וטבלאות, כמו שהרבה פעמים מלמדים אותנו, ובעצם לחבר אותם להורות הזאת, כי אתה, גם אם אתה הורה בפעם השנייה, אז אתה בפעם הראשונה בחיים שלך הורה בפעם השנייה. זאת אומרת, זה משהו שאתה פעם ראשונה עובר. וכל ההכנות שבעולם, בסוף אתה עובר משהו בפעם הראשונה, וזה חתיכת דבר. אתה לפעמים אפילו קצת נפרד מהאני הישן, ויש גם היום המון רצון לחזור להיות מי שהייתי, וזו הבנה שאת לא תחזרי להיות מי שהיית.
את גדלת, את השתנית, את התפתחת, הרווחתי ים תכונות חדשות שלא היו שם לפני, את משודרגת. כשאת מקבלת טייטל אימא, או כשאתה מקבל טייטל אבא, אתם משודרגים יותר, וזה קשה להבין את זה, כי אנחנו רוצים תמיד לחזור להיות מה שהיינו לפני, למוכר ולידוע. אז אני חושבת שאני פשוט עוזרת להורים להבין, שהי, שנייה, בואו תסתכל איזה ענק אתה עכשיו, כאילו בואו תסתכלו איך אתם היום. אתם לא מה שהייתם, אתם פי 7,000 יותר, כי אתם הורים עכשיו. זהו, תביא ילד, אני אעזור לך גם, בא לי הסתכלת עליי עם עיניים נוצצות, אמרתי, אולי גם היא רוצה להרגיש ככה. זה היה מאמן עכשיו. אבל זה באמת נכון, אני באמת מאמינה בזה, בגלל זה, סליחה שאני ככה חופרת באמצע השיחה שלנו, בגלל זה היא היום במקום טוב. כי היא הבינה את זה. היא הבינה שאת חייבת להתמסר לחרא. כאילו, את חייבת להתמסר לקושי הזה. אם את לא מצלמת אותי, באמת, אני מרגישה שאני בתוך מומנט. אם את לא מתמסרת לקושי, קשה לך פי 5,000. זה כמו שמדמים שבן אדם נכנס לים, והגלים סוחפים אותו ומזיזים אותו. ככל שאתה מתנגד לגלים יותר קשה לך, לפעמים אתה פשוט צריך להתמסר לקושי, ואז אתה נפלט החוצה. והכל נהיה הרבה יותר קל, אבל ההתחלה היא נוראית. זוועת הזוועות זבל. וואי, אנחנו רואות לאיך את עושה את זה בעצם, שתכלס, שוב, יכול להיות שכבר אמרת את זה, אבל שיהיה לנו, איך זה תכלס אוקיי, אני אגיד לך את זה, כדולה לאחר לידה, אני נותנת מענה לכל שאלה שעולה, מגיעה לעזור בכל מה שצריך, מלווה את ההורים בכל התקופה הזו שהמאזן המשפחתי משתנה, כן אמרת את זה, אבל שיהיה מסודר. כמדריכת עיסוי תינוקות, אני לא יודעת להגיד את זה במילים שלך מה את עושה, והעיסוי זה כלי מדהים שהוא גם טיפולי וגם התקשרותי, ובהנקה, תגידי. אז כאילו בעצם כדולה, כמדריכת עיסוי, כמדריכת הנקה, מה את עושה? סבבה. בקצרה. ורגע, והקטע הזה שזו חוויה של תמיכה מלאה, חיבור, הבנה מעמיקה. סבבה. אז בעצם כדולה לאחר לידה, אני מגיעה לבית של היולדת, או נפגשת איתה בזום. בא לי להגיד את זה, למרות שאני כאילו עד עכשיו לא אמרתי את זה, שאני גם נפגשת בזום. אז אני אגיד את זה שוב, אני פשוט אגיד נפגשת. כדולה לאחר לידה, אני בעצם נפגשת עם ההורים, ואני, מה אני עושה? סליחה, מה זה, נהיה לי זה קצר. אני נפגשת עם ההורים. מה אני עושה? נותנת מענה לכל שאלה שעולה, עוזרת בכל מה שצריך, מלווה אותם פשוט בתקופה הזאת שהמאזן המשפחתי משתנה. אוקיי. אז כדולה לאחר לידה, אני בעצם נפגשת עם ההורים, נותנת להם מענה, בדרך כלל יש 7,000 שאלות, אז נותנת מענה מקצועי ונכון לכל השאלות שעולות, וגם מענה הוליסטי, זה גם חשוב להגיד, יצא לי הוליסטי. רגע, ונותנת גם מענה הוליסטי לכל מה שקשור לתינוק הספציפי שלהם. בעצם עוזרת להם בכל מה שצריך, לפעמים צריכים עזרה בלצאת מהבית, זו פעם ראשונה והם לא יודעים איך עושים את זה, לפעמים צריך עזרה במקלחת ראשונה, לפעמים צריך עזרה, שנייה רגע לדבר ולאבד את החוויה הזאת שנקראת לידה, ולאבד את החוויה הזאת שנקראת, יש לי ילד, כאילו, מה קורה? למי מחזירים? וכאילו, כל מפגש הוא נראה אחרת, באמת שכל מפגש נראה אחרת, יש פעמים שאנחנו פשוט רק מדברות, ויש פעמים שאני עוזרת לה עם ההזנה שלו, יש פעמים שאני עוזרת לה לקלח, ויש פעמים שאנחנו הולכות ביחד לטיפת חלב, כי היא מפחדת ללכת לבד, או שאני באה איתה באוטו, כי זו נסיעה ראשונה. יש פעמים שאני פשוט עוזרת לה למקם רגע את הבית, כי אין לה מושג איפה שמים את המיטה, ואיך, מה, כאילו, מה. אז כל מפגש נראה אחרת. חפרתי. אבל כן, כמדריכה, זה נראה לי על זה, ואז כמדריכת עיסוי תינוקות, ואז כמדריכת הנקה. סבבה. אז כמדריכת עיסוי תינוקות, אני בעצם עושה סדנאות, בין אם סדנאות, להגיד את זה עכשיו שזה פרטניות או כזה, זה בשלב הזה? או שיש אחר כך, אני זוכרת שזה היה עוד שלב. נכון, היה אחר כך, אבל תגידי. אוקיי. אז כמדריכת עיסוי תינוקות, אני בעצם עושה סדנאות, זה יכול להיות סדנאות של כמה מפגשים, יכול להיות סדנאות של מפגש אחד, לפעמים זה סדנאות פרטניות, לפעמים זה סדנאות קבוצתיות. בעצם אני מלמדת את ההורים לעשות עיסוי לתינוק שלהם, לכל חלקי הגוף. העיסוי הוא, להגיד את זה שוב בגלל הטוטוטוק או שלא. אז בעצם אני עושה בסדנאות, זה לא היה, ואז אני מלמדת את ההורים לעשות עיסוי לתינוק שלהם בכל חלקי הגוף. העיסוי הוא כלי טיפולי מדהים, שעוזר מאוד בגזים, במצבי חולי קלים, להוריד את הסטרס מהגוף, לקדם שינה טובה ואיכותית, ובעצם עוזר לחיבור מצוין בין ההורים לילד. אז
זה מה שאני עושה שם. זה מעולה, ואז בהנקה. אוקיי, רגע, אני צריכה לחזור, ללכת לעתיד. את מבינה, אני כל כך נזהרת היום לא להשתמש בזה, שאני ממש שנייה צריכה לשחקנית. אז בהנקה אני בעצם עוזרת להורים, לא להורים, לאמא. כמדריכת הנקה, ואני גם אעשה את זה בנפרד שם. כמדריכת הנקה אני בעצם עוזרת לאמא בכל הדבר הזה שנקרא הנקה והזנת התינוק. לא רק אמהות שמניקות לוקחות יועצת הנקה, לפעמים דווקא אמהות שבוחרות שלא להניק צריכות לדעת איך לנהל נכון את התזונה של התינוק. אני עושה מפגשי הכנה להנקה, שזה must בעיניי. כל מי שרוצה להניק אפילו יום צריכה לבוא מוכנה לאתגר הזה, לא לאתגר. כל מי שרוצה להניק צריכה לבוא כמה שיותר מוכנה להנקה. בעצם אני עוזרת לאמהות להניק את התינוק שלהם בצורה המיטיבה ביותר. הנקה לא אמורה לכאוב, הנקה אמורה להיות מענה, אמורה להיות מחברת. הנקה זו ההזנה הטובה ביותר לתינוק, הוא אמור לעלות טוב במשקל, להראות יציאות טובות. והיום אני רק אגיד עוד משהו על זה, שבהמשך למה שאמרנו על השבט, אז אם היינו בשבט, אז אישה שבאה להעניק את התינוק שלה, זה היה לה הדבר הכי טבעי בעולם, כי מאז שהיא גדלה, היא ראתה ציצים בחוץ וראתה אמהות מניקות, והיה את מעגל המניקות הזה והיא הסתובבה שם. בעולם המודרני, אין הרבה נשים שראו בעיניים שלהם אישה אחרת מניקה, וגם אם הן רואות בעיניים שלהם אישה אחרת מניקה, אז הן רואות טטרות שמכסות, או תנוחה כזאת של גיל 3 חודשים שהיא יוצאת לקניון או לבית קפה. אבל אין הרבה נשים שראו בעיניים שלהם את הקושי של ההתחלה, שזה הקושי שהרבה פעמים לא יודעים איך לנהל אותו. אז אם היינו בשבט, אז אולי באמת לא היה צריך מדריכות הנקה, או שהייתה את המאמה הזאת שעוזרת, אבל היום פשוט צריך את העזרה הזו. ובעיניי זה must, כאילו, כל אחת שרוצה להניק, ובאמת אני חושבת שזה must. גם אני נעזרתי ביועצת הנקה, סליחה, נגעתי במיקרופון. כן, אני נעזרתי. בא לי לתופף. טוב, אז אני אגיד את זה במחרת קצת. אז בעצם כשאני פוגשת הורים, המטרה שלי זה לעזור להם, להעצים אותם. המטרה שלי זה לעזור, מה אני רוצה לעשות איתם? אני כמו שוכחת מה אני באה. אני מייצרת שיח שהוא מעצים, שהוא מכיל, שהוא מלמד, ואפשר לומר סוג של מעצימה אפילו את האהבה בין האמא לתינוק וגם הקשר בינינו, ואני גם משלבת המון הומור, שזה כלי שמאוד עוזר לי בחיים. אוקיי. להקליל את הסיטואציה. כן, אז בעצם כשאני נפגשת עם הורים, אז המטרה שלי היא לעזור להם לייצר את החיבור. חיבור ביניהם כזוג, חיבור לקונספט הזה של המשפחה שלהם וגם לתינוק, בעיקר לתינוק. אני משתדלת לשלב המון הומור, גם כי זאת מי שאני, זה הדרך שלי להתמודד עם החיים בהומור, ואני לא, לא מצליחה לעשות. לא, זה טוב. אני אגיד לך שוב את המשפט איך שכתוב. הוא פשוט לא כתוב בצורה שאני, זה לא מרגיש לי טבעי, אני צריכה לחשוב איך אני מנסחת את זה. נכון. את יכולה פשוט, אוקיי, אם אני אגיד לך את זה במילות קוד, יש העצמה, שיח מעצים, העצמה, הכלה, לימוד. אוקיי, סבבה. והומור. הומור. טוב. אז בעצם כשאני פוגשת הורים, המטרה שלי היא גם ללמד אותם להקשיב לתינוק, ללמד אותם איך נכון לתפעל את הדבר הזה, להעצים אותם, העצמה, קל לי יותר להגיד את זה ככה, סליחה. אז בעצם אני רוצה להעצים אותם בתור מי שהם היום, להעצים אותם, שירגישו ביטחון, כי בסוף אתה צריך ביטחון כדי להתנהל בתוך כל סיטואציה בחיים. והומור. האכלה גם. נכון. לא, חכי שנייה, דקה, אני אנסח את זה אחרת. גם אם זה לא זורם לך, זה לא חייב. אמרנו מלא דברים. לא, באמת. לא, אני הולכת פה על התסריט הארוך, תצטמצם מזה מלא. אוקיי, אז רגע, אני אנסה להגיד משהו. אוקיי, אז בעצם מבחינתי כשאני פוגשת הורים, אני רוצה שהם... לא טוב לי. לא צריך את זה, אז בואי נשחרר את זה. אני לא צריכה להגיד את זה, הכלה, זה נשמע כזה מילים מהצד, אני לא משתמשת בזה. נכון, בגלל זה כל הדברים שאת אמרת לפני, הם אומרים את זה, רק בלי להגיד את המילה. כאילו זה שאת אומרת שאת נותנת להם לגיטימציה להרגיש את מה שהם מרגישים, שאת מלווה אותם. אוקיי, יש לי משהו לומר. אז בעצם כשאני פוגשת הורים, אז מצד אחד אני נותנת המון מקום לקושי, אני יודעת מה זה קושי, אני הייתי שם, ומצד שני אני מנסה קצת כמה שיותר להקליל את הסיטואציה. זאת אומרת, יש קושי לצד הכללה, זה לא חייב להיות הכל קשה או הכל מקליל, צריך למצוא את האיזונים במהלך היום. הכלי שאני משתמשת בו, וזה הכלי שאני משתמשת בו בדיפולט, כי זאת אני, זה הומור. אני בן אדם מצחיק,
משתדלת. לא, אני באמת משתמשת בהומור ככלי, בחיים שלי האישיים, לא משנה באיזה מקומות קשים ונמוכים הייתי, השתמשתי בהומור, גם הומור עצמי, אז זה כלי בעיניי שהוא, זה לא כלי, זה כאילו, זה חלק מהחיים. אתה בוכה ודקה אחר כך אתה צוחק לעצמך, ואת מנדנדת את התינוק שלך ואומרת, יו, בבקשה שיפסיק לבכות, אני לא רוצה להשתמש במילים יפות, אבל לפעמים יוצא לך ממש סתום, ודקה אחר כך, אוי, בובו, ככה החיים נראים, כאילו, רכבת הרים רגשית. אז בעיניי, כשאני פוגשת משפחות, אני מנסה להביא אותי, הכי אותנטי, הכי כנות, ואני מביאה איתי גם הרבה הומור והקללה, לצד, בוא נדבר על הקושי, כי אני יודעת כמה זה בלתי נסבל. וגם יש את הקטע הזה שההומור עוזר, מה שאמרת לה, לפרק כאילו את הקושי, ממש פיזית. אני לא יודעת איך זה קורה, אבל זה עוזר, כמו שמשתקשקים וכאילו, רוצה להגיד על זה משהו? כן, אז לפעמים, זה לא, לפעמים לצחוק על סיטואציה, גם אם זה לא מצחיק אותי, אוקיי? עוזר לרגע לפרוק את האנרגיה הזאת החוצה. שנייה להוציא את הקושי הזה ולשים אותו בצד ולהסתכל עליו ולהגיד, היי, זה מעצבן, אבל זה גם מצחיק. ולפעמים גם לא, לפעמים אני לא במצב אתה לא במצב שאתה יכול לצחוק על זה עדיין, אבל עצם זה שאתה מדבר את זה החוצה, מוציא, זה לא עובר את זה לבד, קורים כמה דברים. אחד, אתה מבין שאתה לא המשוגע היחידי, כי הנה, עוד אמהות מרגישות כמוני, כשתשבת במעגל שפוגשת עוד אמהות, את מבינה שאם אני לא היחידה שחושבת ככה, אז כנראה שאני סבבה. ודבר נוסף, ברגע שאת מדברת על זה, זה כבר פחות גדול, זה כבר פחות חונק, הוצאת את זה רגע מהגוף שלך. שוב, בעולם המודרני נשים נשארות לבד בית עם תינוק, והן פשוט ממש נחנקות עם הקושי. מעולה. זה ממש מעניין, כאילו. אמרתי עליו? על הקורסים סדנאות, אם אתם רוצים. נכון. כי זה הכי אני, את מבינה? אני רוצה לעשות את זה עוד פעם, עכשיו זה יהיה מבוים. לא, אז יאללה, אז אני אומרת לך, הנה, אנחנו מדברות על מה את מציעה, ואת יכולה להגיד, אני מציעה ליווי אישי, קורסים וסדנאות. אוקיי. אז איפה אפשר לפגוש אותי? לא, אני מציעה ליווי אישי, קורסים וסדנאות, כל אחת בהתאם לקלף שהיא צריכה מהמניפת קלפים שלי. וצרו קשר, 0544 2 שזה כבר היה מבוים. זה דווקא טוב, נשמע זה יהיה הסיום. ואפשר שוב על המסך את המספר. זה אחלה דבר. אני ממש רוצה להכניס את הדברים האלה. זאת אני, באמת שזאת אני, את ראית כבר? קלטת שזאת אני. זה טוב. ממש טוב. מה עוד רצית שאני אגיד? אני מציעה ליוויים אישיים, אמרת את זה עכשיו? כן. קורסים בסדנאות, אוקיי? יש את העניין של, אני נותנת מעטפת תמיכה, כוללת, ממשיכה לעבוד אותה גם בטלפון, את לא יכולה להגיד את זה ככה, אמרת שאת לא רוצה, אבל אולי כן את זה שזה מעטפת כללית מעבר למפגש. סבבה, אני אגיד. אז אני נותנת מעטפת תמיכה כוללת, זאת אומרת, אפשר לפגוש אותי פעם אחת, אבל אני יכולה גם להישאר זמינה להמשך, לשאלות ועניינים. לא עניינים, זו מילה לא יפה. גם לא אני יכולה. זה כאילו, אני נמצאת שם באמת, אני נותנת מעטפת כוללת, זה מעבר למפגש עצמו. אני פשוט פה איתך לעבור איתך את זה. אז אני נותנת מעטפת כוללת, גם ברמת רגע, בא לי להגיד משהו, כי זה גם, אוקיי, שנייה. אני נותנת מעטפת כוללת, זאת אומרת, אפשר לפגוש אותי כמה פעמים, אפשר לפגוש אותי פעם אחת, אבל אני זמינה ואני עונה לשאלות ואני נמצאת כאן איתך, גם אם אני לא פיזית כרגע אצלך, אני איתך בכל התהליך הזה. בסדר. ודבר נוסף, זה שכשאני מלווה משפחה, אז אני מסתכלת עליהם כמכלול הוליסטי, אוקיי? זאת אומרת, צריך להבין, כשאת פוגשת משפחה, אז את מסתכלת רגע, איך אורח החיים שלהם, מה מתאים להם ולא מתאים להם, כי יש את ה-by the book, יש את הספר של איך זה אמור להתנהג, והסקלות, ויש את המציאות. ואני חושבת שיש לי יכולת מאוד מאוד טובה, יש כאלה שקוראים לזה אפילו טקט, אוקיי? יש לי יכולת מאוד מאוד טובה, שנייה לראות רגע את כל הסיטואציה, אוקיי? כי אם לצורך העניין, לפי הספר, את אמורה להגיד לאמא לשאוב כל 3 שעות, ולתת לו הנקה, ולתאסף אותו, ואת מסתכלת על אישה שהיא מרוסקת, אז ההנחיות הן אחרות. את יודעת, כאילו, אני חושבת שיש לי את היכולת פשוט להסתכל רגע לאמא בעיניים, ולהבין מה מתאים לה, ומה מתאים לתינוק שלה, ולתת את ההכוונה ואת החיבוק שמתאים להם. כי יש כאלה שצריכות את זה קצת קשוח כזה, את צריכה שאני אגיד לה, חמודה, תדווחי לי מתי שאב, תגידי לי בדיוק כמה הוא אכל, ויש כאלה שצריכות את זה אחרת. ואני חושבת שזאת יכולת שרכשתי מהיותי מנהלת שנים, ועובדת בשירות, ועובדת בהדרכות, משם אני מביאה איתי
המון המון יכולת, או המון המון ידע לאיך לקרוא את הבן אדם ואיך לגשת אליו, ולכן אני מתאימה לכולם. זה מצחיק אותי, כי אני כאילו מוכרת את עצמי, אני לא עושה את זה. אבל זה טוב, זה טוב. תראו, אני גם ארוך את זה וזה יהיה טוב, אני רואה כבר איך זה מתחבר. האמת שמה שאמרת עכשיו זה מעולה, כאילו זה שאת יודעת להתאים אותי, זה חשוב לשמוע את זה. כן. אוקיי, אז רגע, אמרנו שלא נעזוב את המשפט הזה, כי כבר אמרת אותו. רגע, בא לי שתשאלי אותי שאלה, שלמה בעצם צריך דוע לאחר לידה, אם יש לך אימא שעוזרת לך, או חברות שזמינות לך, זה בא לי לענות על זה. רגע, למה צריך דוע לאחר לידה, אם יש לך אימא, חברות? זו שאלה מאוד יפה, חשבת עליה, אני אגיד לך. אני נמצאת במלא מלא קבוצות וואטסאפ ובפייסבוק, כי אני כזאת פעילה, ואני רואה הרבה אימהות שמתייעצות. עכשיו, כשהן מתייעצות, הן מקבלות תשובות מאימהות אחרות, והתשובות שלהן הן מקסימות ויפות ומדהימות, אבל הן באות מהניסיון האישי שלהן, ולא מתוך מכלול הוליסטי של כל התמונה. ולפעמים כשאת שואלת בקבוצה מסוימת, תינוק שלא עשה קקי 3 ימים, האם זה סבבה, אימהות נותנות לך כל מיני טיפים ורעיונות איך לטפל בקקי. אבל אשת מקצוע תדע להסתכל בזום אאוט על כמה הוא אוכל, מה עשיתם בימים האחרונים, האם התחלתי איתו טעימות מסוימות של אוכל מוצק, בין כמה הוא, 1001 שאלות שכאשת מקצוע אני יודעת לשאול, ואז אני מקבלת תמונה הרבה יותר כוללת ורחבה, והתשובות שאת תקבלי ממני הן אחרות, הן יהיו מותאמות לך ולתינוק שלך. אז זה שיש לך אימא שעוזרת לך מבורך, גם אימא שלי כאילו היא החיים, וחברות, וברור, תקיפי את עצמך בכמה שיותר עזרה, לא משנה מאיפה היא מגיעה, אבל בסוף יש הנחיות שהשתנו עם השנים, יש מחקרים שהלכו והתפתחו, לפני 3 שנים ההנחיה הייתה לחמם את השד כשיש גודש, היום ההנחיה היא לקרר. אז אם תשאלי את אמא שלך, שהעניקה לפני 25 שנה, היא תגיד לך תחממי, אבל את לא יודעת שהיום זה כבר לא סבבה. אז כן חשוב בעיניי, עם כל המעטפת, לפנות לשאלות, תשובות את צריכה לקבל מאשת מקצוע שמבינה עוד דברים, ולא רק את הדבר, הקקי הספציפי של לא יוצא. זה עבר סבבה? אני מרגישה שזה היה אוקיי. בסוף תשימי, בסוף הייתי טובה. מעולה, אמיתי. אני מלווה את כל ההורים, אמהות, אבות, זוגות חד-מיניים, אמהות יחידניות, כל מי שיש לו תינוק וזקוק לעזרה. מעולה, ולפעמים מגיעים אליי עם בעיה מסוימת, ולפעמים פשוט רוצים מישהי שתהיה שם. אז לפעמים מגיעים אליי עם איזושהי בעיה מסוימת, ולפעמים פשוט רוצים מישהי שתהיה איתם שם. מעולה, והסוף זה זהו, זה אם אתם, יכולה להגיד את זה במילים שלך, נראה לי נשים את המצחיק הזה, אבל אמיתי, אבל אם אתם צריכים תמיכה, הדרכה, או סתם מישהו לדבר איתו, אני כאן. יואו, זה קשה לי רצח. אז איך בא לך להגיד? לא יודעת, אני אגיד לך מה, כל הסרטונים שנגמרים ככה, הם נראים לי פתט. אני אגיד לך למה? כן, כי די, המסר עבר, הבנו, את מקצועית רוצים אותך, אני לא צריכה אני לא, האקשן, ה-go to action הזה הוא קשה לי. אוקיי, אז לא חייב. באמת כאילו... אפשר עם הצחוק הזה של הזה. אני יכולה רק להגיד, באמת, זה מצלם אותי עכשיו, שאני באמת, אני עושה את זה, זה נשמע הכי קלישה, באמת, כל פעם שאני אומרת את זה, זה נשמע, אני עושה את זה מתוך שליחות. אני יודעת מה זה להיות שם, ואני עושה את זה מתוך אהבה אמיתית ורצון אמיתי, להיות שם עבור הורים. ואני ממש אוהבת את זה, אני אוהבת ללוות אימהות, אבות, אני אוהבת ללוות משפחות, ואני ממש אשמח לעזור לכל אחת, אני לא אגיד את זה, אני עוזרת בחינם. לעזור לכל אחת להבין שהיא האמא הכי טובה שיש, כמו שהיא, והיא לא לבד, או שאת, תוכל להגיד את זה. אמא רק או שגם אבות? יכולה גם להגיד בהורים ולעזור. אז איך אמרנו ולעזור? זה מתחבר לזה שאמרת ואני ממש אשמח לעזור, תגידי את זה שוב, ולגרום לכל הורה אולי, להבין שהיא או הוא, האמא והאבא הכי טובים בעולם, כמו שהם עכשיו, ושהם לא לבד. אוקיי. אז אני ממש אוהבת לעזור להורים, להבין שהם האמא או האבא הכי טובים שהם יכולים להיות כרגע. כן, זה נשמע כזה מתפשר. כמו שהם עכשיו. לא יודעת אם כרגע, אלא פשוט, כאילו, אני דווקא אהבתי את המשפט הזה, ואני חושבת שאת אמרת לי בשיחת הכנה. כאילו, באמת חשוב לי לגרום להם להבין שהם ממש, אתה אמרת את זה על אימא, את האימא הכי טובה שיש, כמו שאת עכשיו, כאילו, את ממש בסדר, ואת לא לבד. וזה די המהות של מה שאת, כאילו. כן. וואי, אמרת את זה נורא טוב, אני אחכה אותך, כאילו, פשוט. כן. אז פשוט
אתה אימא, אני תגיד את זה, אין לי את ההתחלה. את רוצה להגיד אבל לאימא או להורים? נראה לי שפתאום מדברת לאימהות. אז רגע, אבל מה ההתחלה? אתם ההורים הכי טובים שאתם... אני אחבר את זה אם אני אשתמש בזה, אני אחבר את זה למה שאמרת, שאני באמת אוהבת לעזור לאנשים. אני לא זוכרת מה אמרת, אבל אמרת משהו עם זה. אוקיי, סבבה. אז אני באמת, מתוך בלה בלה בלה, באמת אוהבת לעזור לאנשים להבין שהם ההורים הכי טובים שהם יכולים להיות כרגע, ושהם עושים את הכי טוב שהם מסוגלים, ושזה ממש בסדר, לא, זה לא מה שרציתי לומר. גם לא לאנשים, תבחרי אם את רוצה להגיד הורים או אמא. אוקיי, אני אגיד, אני עוזרת להורים להבין שהם האמא והאבא הכי טובים שהם יכולים להיות. מעולה. ושהם לא לבד. אז אני עוזרת, אבל מה זה להבין? אוקיי, אני עוזרת להם להבין שהם ההורים, הם האמא והאבא הכי טובים שהם יכולים להיות כרגע, שהם לא לבד. אוקיי, אבל נעשה את זה שוב עם הסיום, זה הקודם. אתה חושב שזה אולי סיום, אופציונלי להיות סיום? בגלל זה לא מתחבר למשפט הקודם. אז את אמרת משהו בסגנון של אני באמת עושה את זה מתוך שליחות, ואני באמת אשמח, כאילו מרגישה את הרצון והצורך לעזור לכמה שיותר הורים, ולעזור להם להבין שהם הכי טובים, כמו שהם עכשיו, ושהם לא לבד. לא, את עוברת את זה מצוין, צהל, אני אתחלף רגע. אוקיי, אז אני באמת עושה את זה מתוך שליחות, עם כמה שזה נשמע קלישאה, תמיד המילה שליחות. אני באמת עושה את זה מתוך שליחות, ומתוך רצון עמוק ואמיתי, לעזור להורים, להבין שהם האמא והאבא הכי טובים שהם יכולים להיות כרגע, ושהם לא לבד. נראה לי שזה ממש מספיק. יואו, כמה עריכה יש לך, סליחה, את הולכת לקלל אותי. אז אני מלווה את ההורים ונותנת להם את הלגיטימציה להרגיש כל רגע שעולה, ובעצם מנרמלת להם את הסיטואציה הזאת ואת התקופה הזאת. זה מה שרציתי לומר סך הכל. ונותנת להם אני מנרמלת את החוויה ונותנת להורים את הכלים והביטחון לעבור את התקופה הזאת. אני מנרמלת להם את החוויה ונותנת להם את הכלים ואת הביטחון לעבור את התקופה הזאת. מעולה. אוקיי, כדולה לאחר לידה אני עונה על כל שאלה. רגע. כדולה לאחר לידה אני עונה על כל שאלה, אני עוזרת בכל מה שצריך. יש לי בלקאוט כבר. טוב, אז עזבי. אוקיי, רגע. עונה על כל שאלה, עוזרת במה שצריך, מלווה את ההורים בתקופה של לידה. כדולה לאחר לידה אני עונה על כל שאלה, אני מלווה במה שצריך, זה מה שכתוב, סליחה. אני משחררת אותך. אוקיי. עזבי, זה לא קריטי. זה לפעמים טוב שיש את המקוצר, אבל... רגע, אני אנסה פעם אחרונה. כדולה לאחר לידה, אני עונה על כל שאלה, אני עוזרת בכל מה שצריך, לא, ביי, אז לא חייבת. ראו את זה. אז אני אנסה שוב. כדולה לאחר לידה, אני עונה על כל שאלה, אני עוזרת בכל מה שצריך, ביי, לא בא לי יותר. לא. יפה, למה אני... הילי היקרה. האלופה, הצחקת אותי כל המפגש הזה. וואי, אולי אני אבוא לידך. בואי. אפשר? בואי לפה. כן, זה טוב, את בדיוק מתחת לשמש. קצת לשם. אבל אני רוצה שיהיה לך במקום. כן, אבל זהו. מזל שאת רזה. זה בגלל, אם אני ארקוד ריקוד אפריקאי, גם לי יהיה גוף כזה? כן, האמת שכן. רגע, אני אוודא איך אני אעשה את זה? אני אשב, ואז אני אוודא שרואים אותי. שנייה. תודה רבה לך. זהו. It's good. מעולה. אוקיי, זה ככה התחלת לשנייה, אבל לא. כן, זה סבבה, שאני לא אהיה בצד, אוקיי, כזה. טוב, זה ממש קרוב, אבל זה טוב. זה לא מביך אותך, נכון? זה בסדר? לא, בסדר. קצת מביך אותך. לא, זה הכל טוב. אוקיי. אז אני ממש אשמח לשמוע, הילי, באמת איך היה לך, אנחנו פה אחרי שעתיים, נראה לי פלוס, שזה זמן שלך, שהוא גם דורש ממך הרבה, כן. להוציא ממך, זה לא כזה פשוט, כאילו המעמד הזה של מול המצלמה, למרות שזו מצלמה חביבה ולא מאיימת, ואני עומדת מאחוריה, אבל איך היה לך כל התהליך הזה של לדייק את המסר ולצלם אז ככה, קודם כל היום הייתה לי חוויה ממש טובה, מאוד התרגשתי, ואני מרגישה שבאתי מוכנה, גם בתוך תוכי, כי שחזרתי את כאילו מבחינתי עשינו את הרעיונות האלה כבר במקלחת כמה וכמה פעמים, אבל קודם כל האווירה שאיתך היא מאוד נעימה, אני חושבת שזרמת איתי עם השטויות שלי ועם הצחוקים שלי ועם הדברים שלי, ריקוד הקקי או כל מיני שטויות כאלה שלי,
וזה לא זה מובן היה אחד מאליו. המוצלחים. כן, אבל זה לא מובן מאליו, כי יכולה הייתה להיות כאן מישהי שאומרת, הוא דקה, כי מה זה קשור לצילומים עכשיו? אבל אני מרגישה שממש התאמת את עצמך אליי ולווייב שלי. אני גם מרגישה, את יודעת, זה בבית שלי. אז בתוך הבית שלי הרבה פעמים אני מרגישה שאני צריכה לארח, הרגשתי שאת מרגישה פה בנוח, ושאת ממש בטוב, כאילו אני לא צריכה להתחיל לדאוג לך, או להיות פולניה, וזה גם לא פחות חשוב מבחינתי. ובתוך כל התהליך אני הייתי עבודה באיזשהו שלב עם השאלון הזה, היה לי שם איזשהו מחסום, אבל את עשיתי כזה איזה 7,000 הודעות, ובאמת שמעתי אותם וזה נתן לי מוטיבציה, ואמרתי, טוב יאללה, אני עושה את זה, כאילו אני פשוט יושב לכתוב את זה בשפה שלי, ותקלוט אותי ותבין את הווייב, אני לא צריכה לנסח לה עכשיו לעיתון. ופשוט רשמתי את זה ככה, ונראה לי שאת כאילו זרמת איתי על זה והבנת, פשוט זרמת איתי, אני מרגישה שגם אם זה היה עם השינויים שלי, וגם אם זה היה עם מי שאני, וזה בעיניי מדהים, שיש לך את היכולת לקרוא בן אדם ולהתחבר אליו, ללמוד את התוכן שלו, ללכת עם האנרגיה שלו, כי בסוף, את יודעת, את מצלמת אותי, את עומדת מאחורי המצלמה, אני צריכה להרגיש הכי בנוח בעולם, לדבר דברים שהם לא בטבעי שלי, אני לא כל יום מספרת לכולם מה אני עושה ואיך אני עושה, זה לא בטבעי שלי, והרגשתי מאוד בנוח. פלוס את יפה נורא. תודה. כפרה עליי. יואו, תודה, ממש שמחת ורגשת אותי עכשיו, באמת, ממש. באמת מהממת. יואו, טוב, אני, כן, וכזה, תמיד יש אחרי ירידת מתח, אבל זה טוב, זה ירידת מתח טובה, ואני מחכה לערוך את הסיפור. יואו, אימא, איך אני מתרגשת, לראות את הסרטון, אימא, וזה באמת מרגש לראות. אבל תרזי אותי. אני אעשה יאללה. לקבץ. וכן, ולהוציא אותו, ויאללה, ושיביא לך עוד... מה זה? ביי! 054442